שלום אהובים, מה שלומכם? היום יום ראשון, השישי לפברואר 2022, חודש עם הרבה הרבה עוצמה, הרבה שינויים שיקרו בחודש הזה. אני רקפת בקמוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו פה כל שבוע לקבל את המסר השבועי מההדרכות, מהמלאכים, כדי לדעת מה הולך להיות בזמן הזה ומה אנחנו צריכים לעשות בתכלס, בפרקטי, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להתמודד עם הזמן הזה. בדרך כלל יש לנו גם את חדשות המלאכים בימי שלישי, אבל השבוע באופן חד פעמי לא יהיה את חדשות המלאכים. אז אנחנו, יש לנו את המסר היום ויהיו עוד דברים במשך השבוע, אתם מוזמנים לעקוב בעמוד שלי להיות השינוי, וכמובן יהיה בשבוע הבא את המסר, ובשבוע הבא כן יהיה את חדשות המלאכים. אז בואו נלך לראות מה המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. מבורכת את ומבורכים אתם, בני אנוש יקרים, ילדים אהובים. הנני אסתר המלכה. הגעתי אליכם היום מוקדם מן הרגיל, על מנת לעזור לכם להבין את משמעות הדברים אשר קורים מסביבכם בזמן הזה. כידוע לכם, שמי אסתר בא מן המילה הסתרה, אסתר. ויודעים אתם כי דברים רבים אשר נמצאים ונוכחים כעת מסביבכם אינם מובנים לכם. רבים מכם חווים פחד מהדברים אשר קורים מסביבכם. אך אני רוצה להראות לכם ולהסביר לכם כיצד אותם דברים פועלים אכן לטובתכם העליונה. כי ההסתרה הגדולה היא, רב הנסתר על הגלוי, ורבים רבים הם הדברים אשר עיניכם מבינים בשכלכם, כי מתבוננים אתם מעיניכם הפיזיות ועיניכם מבינים את תכליתם בבריאה עצמה. ואני כאן היום כדי להסביר לכם כי לפעמים דברים רבים קורים מסביבכם ומרגישים לכם כי מפחידים הם, אינם הם ברורים לכם. אך עליכם לזכור כי אותם הדברים קורים לכם מתוך הכוונה ברורה של נשמתכם אשר בחרה היא ללכת בדרך זו, וכי הדרך אשר אתם הולכים כעת היא דרך אשר נבחרה עבורכם, עבור נשמתכם, כי בחרתם את דרככם יחדיו נשמות רבות של אור אשר בחרו להיות בזמן הזה. אבקש מכם לשים לב כי הדברים אשר קורים כעת מסביבכם, אנשים רבים אשר חולים כעת באותה מחלת קורונה אשר חששתם מפני הזמן רב, רואים אתם כעת כי הדבר איננו נורא כפי שחשבתם. ועליכם לזכור כי יגיע הזמן לפתוח את העיניים לאותם הדברים אשר פוחדים אתם מהם ולראות כי הם אינם מפחידים כלל. רבים מכם שואלים אותנו על אותם מקורות של חושך, האם הם יכולים לפגוע בכם, שואלים שאלות האם אותם קונספירציות אשר אתם שומעים הן נכונות לכם. ובאתי לכאן היום כדי לומר לכם, כי גם אותו חושך, או שאתם מקנים אותו כך, הוא חלק מן הבריאה עצמה, וכי הבריאה עצמה היא אהבה ללא תנאי. אתם, בני האנוש, אתם נשמות האור אשר נמצאות כעת בעולם הזה, מבקשים לפקוח את עיניכם אל אותו אור על מנת להאיר גם הוא את החושך, את אותו מקום כואב, ולמעשה הוא איננו חשוך כפי שאתם חושבים, כי זהו מקום של פחד. וכאשר אתם מחבקים את הפחד ואוהבים אותו, אז אותו הדבר אשר מפחדים אתם ממנו מתמוסס. אנו ביקשנו ממך רקפת לצאת אל היער, בחושך, להדליק שם מדורה ולשיר את שירי הבריאה, לשיר שירה מקודשת כדי להתחבר אל תדרי האדמה, להתחיל להניע את התהליך של ריפוי העולם שלכם ותדרי האדמה והאנושות עצמה. כאשר היית שם חווית גם את פחד מן אותו חושך בלב היער. אך ברגע שהדלקת את המדורה והאש והתחלת לשיר ולתופף, ראית כי הפחד נעלם. וכך גם אנו מבקשים מכם בזמן הזה להיות באותה הקשבה אל הלב שלכם שפועם בלב היער, בלב החושך, ולחבק את הלב שלכם ולאפשר לו לשיר שירה מקודשת אל אותו החושך, על אותו מקום אשר מפחד הוא כעת. כאשר חווים אתם פחד, כאשר חווים אתם כאב, פיתחו את לבכם, האזינו לו, האזינו לדופק הלב שלכם ושירו את שירו. כי כך אותו מקום חשוך כפי שאתם קוראים לו כך יוכל להרגיש את הדרי האהבה.
אני נותנת לכם ביום זה שתי משימות חשובות, וזוהי אחת מהם, מה שאמרתי כעת. עליכם לשיר את תדרי הבריאה מתוך לבכם כאשר חווים אתם פחד או חושך, כי רק כך תוכלו אתם להניע את אותו האור מתוך לבכם אל אותו מקום כואב בכם. והדבר השני שחשוב הוא לא פחות. עליכם לזכור כי בזמן הזה, כאשר נעים אתם במהירות רבה אל עבר העתיד אשר בראתם לכם, אל עבר ההווה אשר נוכחים אתם בו, אשר נברא הוא גם הוא עבורכם בכל רגע ורגע, עליכם להיות בעשייה ועליכם להניח בצד את אותם דברים אשר ראיתם בעבר, כי עליכם להניע קדימה ואינם מדויקים לכם יותר. שימו לב, משמעות הדבר היא שאם יש דברים אשר התחלתם לעשות ואינם מדויקים לכם יותר, ישנם שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה היא לזנוח אותם ולהבין כי עליכם להניח להם. הם אינם מדויקים לכם יותר ואין לכם צורך להניע אותם כעת, ואילו הדברים האחרים אשר כן מדויקים לכם, עליכם להניע אותם לידי סיום, להתקדם קדימה, להמשיך ולסיים פעולות אשר התחלתם. שימו לב, סדר חשוב מאוד גם בביתכם. התבוננו מסביבכם, אם יש דברים אשר הנחתם לכם שתטפלו בהם בהמשך, זהו הזמן להתמודד איתם. זהו הזמן לזרוק דברים אשר אינם משרתים אתכם יותר, זהו הזמן לשחרר את הדברים אשר נמצאים בביתכם ויוצרים לכם אי סדר וכך גם אי שקט פנימי. כי הגיע הזמן שתתקדמו קדימה, וההתקדמות בחודש הזה קורית במהירות רבה. לכן, כפי שאמרתי קודם, גם דברים רבים אשר נסתרים כעת מעיניכם יתגלו מולכם, ועדיין תחוו בהם תחושות שונות, כי חלק גדול מהם עדיין יהיה נסתר, ולא תבינו מה הם אותם הדברים אשר קורים כעת מסביבכם. אני רוצה לומר לכם כי אתם מוגנים ואהובים, וכי עליכם להיות באמונה שלמה, כי הכל קורה לטובתכם העליונה, וכי האהבה היא אשר מניעה את הדרים אלו אשר מסביבכם. אני מבקשת מכם, הקפידו לעשות את שתי המשימות הללו אשר ביקשתי מכם כעת, כי חשובות הן עד מאוד להנעת התנועה קדימה. התדרים נוכחים כבר מסביבכם ויכולים אתם להרגיש אותם. הזדמנויות חדשות נפתחות אל מול עיניכם, וכאשר אתם לכודים בעבר ודברים נמצאים מסביבכם ויוצרים מסביבכם אי סדר, עיניכם יכולים לראות את ההזדמנויות האלה ולקחתם. ולכן בזמן הזה חשוב מאוד להיות בהקשבה. להתבונן בעיניים פקוחות על ההזדמנויות אשר נקרות בדרככם ולדייק ולבדוק האם הן נכונות עבורכם, ואם כן לקחת אותם קדימה ולהרפות מאותם דברי עבר אשר אינם מדויקים לכם יותר. אני מברכת אתכם על הזמן הזה, כי הוא זמן חשוב של התגלות. כל אחד ואחד מכם מגלה ובתוך עצמו דברים חדשים, וגם אתם מגלים את הבריאה אל מול עיניכם. היו בהקשבה. הסכימו לשלוח על תדרי הפחד את אותה שירה מקודשת ותדרי האור אשר בתוככם בתוך פעימת לבכם. כי נוכחים אתם בזמן חשוב ומקודש מאוד, זמן של בריאה מחודשת. יום הבריאה החל, עליכם לדעת זאת, עליכם להיות בהקשבה מלאה על כל דבר אשר נברא מסביבכם. ואכן כך יהיה. מבורכים אתם. תודה אסתר. Yeah.